אל תבכי ילדה שלי, גם אם אין לאן ללכת, כשלך קשה קשה גם לי, אז על מה את חולמת? וכשיש אור מעבר לדלת, זה סימן לחזור, וכל פעם שהדלת ננעלת בשבילך מתחיל עוד יום. שלי זה רק כאב וזה יעבור, מכאבים רק מתחזקים, ועם החושך בזמן לישון, וכשיש אור מעבר לדלת זה זמן לחזור, וכל פעם שהשמש יורדת בשבילך מתחיל עוד יום.